זה המפגש הראשון בעצם של Unreal Engine בישראל. אני... אני ארי פויטו, נעים מאוד. כמו שאני מתחיל, מי פה כבר עובד, עבד, נגע, עשה... יותר ממה שמשלתי. אוקיי, אז בעצם בשנתיים האחרונות, לא יודע אם שמתם לב, היה איזשהו שיפט מסוים בספייס הזה של מנועי משחקים. בעצם עם אנדריל זה התחיל ב-2014, כשהוא שוחרר בעצם כסאבסקריפשן, כן, שילמנו עליו פעם $20, ואז ב-2015 הוא שוחרר חופשי, כלומר חינם לגמרי. ובעצם בשנתיים האלה התחלנו לראות אנשים עושים איתו דברים שבעצם אולי לא כל כך אופייניים למשתמשים, לא היינו מצפים לראות בעצם עם כל כך מנוע משחקים. התחלנו לראות בעצם דברים כאלה. דברים כאלה, כן, כן, זה אנריל, כן. נכון, מי שמכיר. גם דברים כאלה. אני עושה איתו הדמיות אדריכליות. אנחנו רואים גם כל מיני הדמיות של רכבים ו... כאלה. ויש כאלה שחוזים את העתיד. המטרה שלי בעצם, אחת המטרות שלי בעצם לארגן את הכנס הזה, אחת השאיפות היא בעצם להביא אנשים דווקא מתחומים שונים, לא בהכרח דווקא מפיתוח משחקים, ולנסות איכשהו לייצר איזשהו שתה בין אנשים שכן באים מהתחום הזה בעצם שקצת יותר חזקים, ובין אנשים שרוצים לנצל את היכולות של המנוע, כמו שאני רציתי בעצם לעשות, לקחת אותו ולקחת אותם לכיוונים אחרים, ואולי לייצר איזשהם שטאבים שאולי ייראו קצת מוזרים, למשל, אולי מישהו פה מעצב פנים, או מישהו עוסק פה באדריכלות, כן? ולעשות איזשהו שטאב עם מישהו שכן מתכנת משחקים ואיכשהו לייצר איזשהו משהו אחר, משהו מעניין, משהו שונה. זהו, אז כמובן... אתם פשוט חופשי לדבר ביניכם ומצלכם וכאילו לייצר את הדברים האלה. אז מה יש לנו היום? אני אראה עכשיו, אני אעשה איזשהו דמו קטן של המנוע. אני דווקא לא מהתחום שלי, אני אבנה מין פרוטוטייפ קטן של Endless Runner. יודעים מה זה Endless Runner? כן. יודעים כולם? כן. להראות, זה פרוטוטייפ לחלוטין, כן, אוקיי, זה משהו על קצה המזלג, רק לתת לכם טעימה, ואחרי זה יעלה אמיר גרין וייתן לנו הרצאה מאוד מעניינת על workflow של אנדריל, משלב המודל ועד למתכנת. אוקיי, אז בואו נתחיל. זה הממשל, כל מי שמכיר מכיר. כל החלונות פה, אני מתנים להזזה, להחלפה, פשוט כרגע זה הממשל שאני רואה להשתמש פה, זה מה שאני עושה. אז דבר ראשון שנעשה כמובן, נפתח לנו לבל חדש. כן, כן. תבנית הרקע לגמרי, לבל חדש, נקי. כמו שאתם רואים, יש לנו כבר כמה דברים פה בתוך הלבל הזה. יש לנו איזושהי רצפה שאותה אנחנו מצפים בעצם. נעיף אותה, יש לנו תאורה אחת, directional light, יש לנו את ה-sky sphere, שזה השמיים, הדיפולטיביים, ויש לנו פה player start, שבעצם אומר לנו מאיפה השחקן שלנו מתחיל, כשאין משחק פועל. עכשיו, אני אעצר את זה די מהר, אז אם יש לכם שאלות, זה מגניב, תשמרו אותן, תשאלו אותן ותשאלו אותי בסוף, אני אתן זמן, כי פשוט אנחנו רוצים כן להספיק. אוקיי, אז דבר ראשון שאני עושה,
אני אצור לי איזשהו משטח בעצם שאני יכול לרוץ עליו. אני אעשה את זה עם כלי הלנדסקייפ שלי. ובעצם יש לי כאן כבר סוג של משטח עם חומר דיפולטיבי שכבר שמתי עליו כדי לחסוך זמן. החומרים האלה צריך לייצר או כמובן לקנות או מה שנוח לכם. ואני אקח סוכן שלי, אשלח אותו קצת אחורה, שומעים אותי? אשלח אותו קצת אחורה שיהיה לי האפשרות כמו שנקרא לצבוע את הלנדסקייפ איך שבא לי, אם אני בונה ערים או בונה כל דבר אחר אני יכול לצבוע, אז מה שנעשה, נוגעים את זה בואו ניקח נגיד את ה... וניצור לנו איזשהו מסלול כזה שנוכל לרוץ עליו קצת גדול מדי, ה-brush size זה קוויץ בוט? אוקיי ויצרתי לי בעצם איזשהו סוג של מסלול של ביצה, קצת אדמה כזה לרוץ עליה שלא תקע בדשא ועכשיו אני רוצה, זה קצת נראה ריק, כמו שאתם רואים, אז בואו נכניס קצת עניין לסצנה. נכניס פה קצת מהאסטים, אני בוחר את כלי הפוליאט שלי, את כלי הצמחייה. אני נכניס לו, נבחר את העץ הזה, ניקח את הסטרים האלה. ובעצם מה שאני עושה, בקלות רבה, אני בוחר את זה. קצת פחות דנסיטי ואני אתן קצת ואני אתן לי קצת שיהיה מעניין קצת על השביל ואני אתן לנו קצת עכשיו כדי שכעת זה מסלול ריצה אנחנו מעדיפים לא לראות את הצדדים אז אני גם אעצר איזושהי סדרה של עצים פה אני גם אפתח את זה קצת ולסדר אחד ולעצר משהו והנה הסדרה של עצים שלנו מגניב, כן, נראה נחמד, כבר נראה יותר טוב אני אעשה עוד דבר אחד כי זה עדיין נראה לי ריק אולי נוסיף קצת משהו לרקע ואני אסחה וניקח לרקע שלנו שיהיה לי קצת יותר מעניין בעיניים נבחר את ההר הזה נבחר כמה קל להזיז הרים פה כן אם זה רק היה כל כך קל להוציא שנייה כן, תכף אתה תראה אני רוצה לראות שאני באמת רואה אותו אני אקח עוד הר אחד כדי שיהיה קצת יותר מעניין עד פה אתם מבינים מה אני חושב, נכון? זה לא כזה מסובך. איך נתחיל לסדר אותו? אוקיי,
שהם in the interest of time, מה שנקרא. שכפל אותם. יש לי פה סצנה מאוד נחמדה, כמו שאתם רואים. גם יותר נעימה לנו, יש לנו קצת אווירה, יש לנו רקע, יש לנו foreground, background. אוקיי. עכשיו, דברים, שני דברים האחרונים, אתם רואים שהסצנה קצת חשוכה, כן? חשוך לנו, צריכים קצת אור בעיניים. אז אני עושה שני דברים. דבר ראשון, אני אהפוך את ה-directional light שלי, את המקור אור שלי, לדינמי לגמרי. שזה כבר נתן לנו איזשהו אפקט. יכול כמובן עכשיו גם לסובב אותו ולהחליט לאן הצל מגיע, הכל דינמי. אוקיי. יותר, פחות, תחליט מה אני רוצה לעשות. והדבר השני שאני אעשה, שזה בעצם סוג של הסוד של התאורה של אנריל, שזה הסקיילייט בעצם, ומה שהסקיילייט עושה הוא בעצם מאיר לנו אזורים שהם חשוכים יותר. אז בואו נלך, אתם רואים? וכבר יש לנו סצנה הרבה יותר נעימה, שנראה הרבה יותר טוב, פרק יותר טוב ברור כבר. ובואו נחמם אותה קצת, נדפק לדרת. וזו הסצנה שלי. זה בעצם ה... ומי המעשה? אוקיי, עכשיו בואו בעצם נתחיל לבנות את המשחק שלנו. כל האינטראקציה בעצם, כל הקוד, או לא קוד, זה ממשק ויזואלי, ממשק תכנות ויזואלי, שנקרא בלופרינט, אני בטוח שנתקלתם בו, שבעצם מייצג לנו בייס קלאסים של C++. אוקיי? ובעזרתו אני יוצר את האינטראקציה שלי עם כל דבר במהלך בעצם. אז דבר ראשון שאני אעשה... אוקיי, אני אצור שני בלופרינטים ראשונים בסיסיים. אוקיי, הבלופרינט הראשון הוא בלופרינט שנקרא Game Mode. יודעים שאני לא יכול לגעת לכתוב עם רווח, שזה בעצם פועל יוצא של ה-C++. איפה הדבר הזה לשמור? והבלופרינט השני זה בלופרינט של קרטה, שזה בעצם יהיה השחקן שלנו. אוקיי, אז הבלופרינט של הגיימוד, בעצם יש לנו שני בלופרינטים בסיסיים. הבלופרינט של הגיימוד בעצם, אם אני אפתח אותו,
אומרים שכבר יש בו כאילו כל מיני דברים שהם בעצם שוב מקורם בבייסקלאס כבר כתוב של C++ והם מראים לי נתונים וערכים שכבר מיוצגים בקוד. הגיימוד בעצם קובע לי, אני יכול להגיד לו איזה שחקן אני מכניס, איזה HUD אני מכניס, איזה קונטרולרים, דברים כאלה שאני יוצר. כרגע הדבר הכי שאני רוצה להגדיר לו זה בעצם מי השחקן שלי. אז אני יכול לעשות את זה דרך הדרופ דאון פה, או אופציה שנייה, אני פשוט יכול לבחור את השחקן, ואם אתם רואים יש פה חץ קטן, רואים שיש פה חץ קטן, אם אני אלחץ זה פשוט יביא לי אותו, ואני אלחץ קומפייל, וזה כל מה שיש לי לעשות עם הגיימוד בעצם. והדבר האחרון שיש לי לעשות לגיימוד זה בעצם להגיד למשחק שלי להשתמש בו. אז כדי להגיד למשחק שלי להשתמש בו, אני פשוט הולך ל-World Settings שלי, ובאותה צורה אני אקפור את הגיימוד, ויש לי פה את הגיימוד אוברייד, שבעצם אומר, תעקוף את הגיימוד הדפולטיבי של המשחק שלי, ועכשיו אני משתמש בגיימוד שלי. אוקיי, הדבר הבא, כמובן בואו נתחיל לייצר אינטראקציה עם השחקן. אז זה הבלוקון של השחקן שלי, שוב, פועל יוצא של בייסקלאס או C++ של קרקטר. יש פה כבר כמה קומפוננטות מובנות. יש לנו פה את הקוליז'ן של השחקן, יש לנו את המש שלו, אם אנחנו רוצים להכניס לפה, אנחנו לא חייבים, אם אנחנו רוצים להפוך את זה ל-first person, אז כמובן אנחנו לא נכניס לפה שחקן. וקרקטר מובן, שזה בעצם, יש לנו פה כל מיני מאפיינים של כל מיני... סוגי תנועה שאנחנו רוצים להשתמש בהם, אנחנו רוצים לנו פה את התנועים של קפיצה, של הליכה, של ריצה, של שחייה, אפילו של תעופה. כל מיני דברים שאנחנו נוכל להשתמש בהם אחרי זה כדי לנהל את השחקן שלנו, ותכף נראה גם איך. אוקיי. עכשיו, הדבר הבא שאני הולך לעשות, הדבר שאני רוצה לעשות זה כמובן להתחיל להזיז את השחקן שלי. אז לטובת זה, אני דווקא, יש אפשרות לעשות את זה בתוך הקוד של השחקן, אני מעדיף לא להכניס הארד קודינג של המקשים לתוך הקוד, אני מעדיף לייצר אינפוטים בתוך ה-project settings של הפרויקט שלי, בעצם אני פותח אותם ויש לי פה סייף שנקרא אינפוט, בתוך האינפוט כבר יש לי דברים, אני אחוק אותם ואני אצר אותם פשוט מחדש. הדבר הראשון שאני מייצר, action mapping הראשון שאני מייצר, הוא בשביל הקפיצה. אני אקרא את ג'אמפ. ואני אגיד לו, כן, אוקיי, להשתמש בספייסבר שלי. אוקיי? מה שאני בעצם יוצר, אני יוצר בעצם סוג של keybinding לאופציות תנועה שאני ארצה להשתמש בו או לא ארצה להשתמש בו, אני לא חייב. ולכן כאילו זה לא hard code לתוך התכנות, מה שנותן לי הרבה יותר גמישות איתו. הדבר הבא שאני אעשה זה אתן לשחקן שלי, אגדיר את התנועה של ימינה ושמאלה. נותן לי. נקרא לזה סטרייפינג. עד פה הכל בסדר? אוקיי. מה שאני אעשה, אני בעצם אגיד לו להשתמש דווקא בשני מקשים, תכף תבין לו למה, אני אקבל אותו גם ל-A וגם ל-D. תבין לו למה. אוקיי? ואני אתן ל-D ערך של 1 ול-A ערך של X. מישהו יכול לך שם? והדבר האחרון שאני אעשה זה, אנחנו נרצה מתישהו גם לזוז קדימה, אז אני אעצר בעין של תנועה קדימה ואני אעשה אותו דבר. נגדיר לו את W ואת S. אוקיי?
זה הביינינגס שלי. עכשיו בואו נתחיל להשתמש בזה. בואו נתחיל לראות מה אנחנו יכולים לעשות איתם. תכף אני... יש סיבה למה שאני עושה, אני רואה. השאלה הכי טובה, צודק. יש לי סיבה. פשוט רציתי להראות לכם את זה ולא להגיד לכם עשיתי ואז לא תבין מאיפה זה בא. נחזור לדוקמנט שלנו, ובעצם נתחיל לעשות עם זה משהו. עכשיו, בשביל לומר סייף, תתפשו לכם. איפה המזכיר שלי? מי זה היה? לא עשה את העבודה שלנו, לא? אוקיי. דבר ראשון שנעשה, בואו ניתן לדמות שלנו לקפוץ. אז אני בעצם פותח את התפריט שלי, ואני כותב... אגב, הבלופרינט הוא מאוד קונטקסט סנסיטיב, אז בדרך כלל, כדי, אם אתם מחפשים משהו ואתם לא בטוחים מה אתם רוצים, פשוט לנסות לכתוב מילים שקשורות למה שאתם רוצים לעשות, לרוב הוא ייתן לכם אופציות שיהיו טובות לכם, אוקיי? אז רשמתי ג'אמפ, ויש לי פה כמה אפשרויות לג'אמפ, הדבר הראשון שאני אכניס זה הג'אמפ. עכשיו, הג'אמפ הזה, האיבנט הזה בעצם, האיבנטים תמיד נראים ככה, עם האייקון הקטן הזה בצד, ובאדום. האיבנט הזה הוא בעצם ייצוג של האינפוט שבעצם קבעתי בתוך הפרויקט סטינג שלי. וזה בעצם אומר, אני רוצה שתקפוץ, אבל מה זה קפיצה? צריכים להגיד לו מה זה קפיצה. אז נכתוב שוב ג'אם. ובעצם נקרא לפונקציה שנקרא ג'אם, שהיא כבר מובנית. כל מה שאני צריך לעשות. וכשאני אפיל את המשחק, איזה כיף לי, אדמות שהיא קופצת, נהדר, לא עושה שום דבר אחר, אבל היא קופצת. נכון, כי זה בטעות. לא, כי אמרתי, כי... לא, זה לא בגלל שיש לי, יש לי לקראקטר יש. בגלל שאמרתי לקראקטר זה קפוץ. עכשיו, מה שלקראקטר יש, אתה צודק, אתה... עכשיו אני מגיע לנקודה הזאת. נכון, הייתי צריך להגיד לא לעשות את זה, אבל מה שלקראקטר כן יש, את מה שאני אמר, מה של הקראקטר, כן, יש לנו פה את הקומפוננטה הזאת של הקראקטר מובמנט, אוקיי? ובקראקטר מובמנט, אם אתם רואים, יש לי פה כל מיני, כמו שאמרתי, יש לי כבר כל מיני מאפיינים, ואם אני אכתוב פה ג'אמפ, יש לי פה בעצם משהו שנקרא ג'אמפ ולוסיטי למשל, כלומר, אני יכול להגיד ואני רוצה שהדמות שלי תקפוץ הרבה יותר גבוה, אז אני אשנה את זה מ-480 נגיד 800, אני אנסה לשנות את זה. אוקיי, מקומפל, עכשיו כשאני אשחק, אחלה שמפיצה. אוקיי, הדבר הבא שאני אכניס זה את הסטרייפינג, בעצם את התנועה מימין ושמאלה. אוקיי, שוב אני אכתוב את השם שלה. אוקיי, למה? כי בטח כתבתי את זה נכון כאן, כמובן. רגע. יש מצב, כן, נכון. סטארפינג, נהדר, אמרתי לכם שאני לא טוב בשני. סטארפינג. סטארפינג. אוקיי, סטארפינג. אוקיי, יאללה, אני זורם. אוקיי, עכשיו, אם אתם זוכרים, אני קשרתי שני מקשים לזה, לא אחד. למה עשיתי את זה? כדי לחסוך לי פשוט בקוד. אני מוסיף פונקציה שנקראת add movement input, אני מוסיף לי אחד ב-y ואני אומר לו, עכשיו ה-axis value זה מה שהוא אומר לי, זה תגיד לי בעצם על מה השחקן לחץ, על מה המשתמש לחץ, אם הוא לחץ a או d ואז אני יודע זה מינוס אחד או זה אחד. ואז, בעצם, אם נגדים לו שוב, כן, שם שיהיה יוניטי, אנחנו X חיובי קדימה, Y חיובי, Y חיובי ימינה, חיובי שמאלה. אוקיי, ועכשיו כשנריץ, אנחנו זזים גם ימינה ושמאלה, ואנחנו גם קופצים, איזה כיף לנו, פאנט. אוקיי, עכשיו, כמובן, המהות של המשחק,
תנועה קדימה. בואו נייצר את התנועה קדימה. תנועה קדימה בעצם אני מייצר, אני דווקא לא אשתמש בביינינג שעשיתי קודם, אלא אני אגיד לו, עכשיו אנחנו רוצים הרי הרי המטרה היא שהדמות תרוץ קדימה בלי שאני אגיד לה, היא צריכה לרוץ קדימה אוטומטית, אז אני צריך איזה משהו שיגיד לבלופרינט, תעשה לי משהו כאילו רציף, בלי שאני צריך להשתמש, וזה אנחנו נעשה עם האיבנט שנקרא טיק, שבעצם אומר, תעשה לי משהו כל פריים, אוקיי? גם פה אני אוסיף לי את הפונקציה add movement input. נזרום איתך. רגע. אני חושב כבר שמר, יותר מהר ממני. אוקיי? ו... לגבי השמירות, יש לך ליד הקומפייל, חץ קטן למטה, ליד הכפתור קומפייל, יש לך שם סייב עוד קומפייל. אוקיי. וסייב עוד קומפייל, כל פעם שאתה מתמתה את הבלוק. קיבלתי את ה... לשמור לך. ואני מחפר את סליחה סקייל ואלי שלי מותר ונגיד כדברים קמפל ואיזה כיף אנחנו זוזים קדימה כל פנן, משייטים לנו קדימה נהדר עכשיו, מי שאל אותי לגבי ה-S? למה צריך אס? כי בא לי להתחכם איתו. בא לי דווקא, בא לי מתישהו כאילו אם אני רוצה דווקא להם. אני רוצה להקל עליך. אוקיי? בואו נאפשר לשחקן שלנו גם להאט. אז מה שאני עושה, אני רוצה בעצם לשלוף את הערכים שקבעתי בפרויקט סנטינג שלי, באינפוט. ואני לא רוצה את האיבנט, אני רק רוצה את הערכים. מה שאני עושה אני בעצם קורא עם פונקציה הזאת שבעצם הפונקציה, הדבר הזה בעצם זה כמו ה-axis value הוא בעצם שולף לי את הערכים האלה של ה-1 ומינוס 1 ואומר לי, ואז אני יכול להשתמש בהם עכשיו אם אני רוצה בעצם את ה-1 ומינוס אני לא צריך בעצם דרך של ה-1 כי אני זז קדימה גם ככה אוטומטית הזה מה שאני צריך לעשות, אני אגביל בעצם את הערכים שלי אני אגביל אותם ל-0 ול-1